שלום מר יובל, מה שלומך? אני, תודה לאל, אני לא מתעונן. ספר לנו כמה זמן אתה עוסק בענף היהלומים. אני בענף היהלומים מאז שאני ילד, כבר לא הייתי ילד אמנם בגיל 15, אבל התחלתי לעבוד כלוטש יהלומים בגיל 15, ושלבים, בגיל 22 כבר הייתי גם נשוי וגם הייתי כבר בעל מפעל קטן. בהתחלה כקבלן, אחר כך כעצמאי, בשלבים השתדלתי לבנות עסק שהוא טוב למשפחה, טוב לענף, טוב לכל הסובבים אותי. מר יובל, איך אתה חושב לפתור את בעיית המיסוי בזמן הקרוב? עם הניסיון והסבלנות. ולדוגמה, בשנת 2009, 10 ו-11 ניהלנו משא ומתן במשך תקופה ממושכת והגענו להסכם. זה באחת התקופות הקשות ביותר, במיוחד שבאותו זמן היו המון בעיות בענף היהלומים. לדוגמה, הבנק, שכל אחד יודע על זה, באווירה קשה מאוד. ובכל זאת התגברנו על כל הקשיים, ועם הכישרונות ששיתפו פעולה איתי. לדוגמה, היועצים, יוני קפלן, משה ליאון. במשא ומתן השתתף באופן מתמיד גם ארנון יובל, ותרם לא מעט. הגענו להסכם, ואני מאמין שאם התגברנו על שנות 9, 10, 11, בתקופה מאוד מסובכת בענף היהלומים, אני מאמין שגם אנחנו נגיע להסכם תוך כמה חודשים. ענף היהלומים היום בקשיים שאני לא זוכר במשך עשרות שנים. מר יובל, איזה בשורה אתה יכול לתת לנו לחברי הבורסה לגבי המשא ומתן? מתי לדעתך יגיע ענף היהלומים להסכם מול רשויות המס? אני במשך כל השנים אף פעם לא הבטחתי דברים שלא הייתי בטוח שניתנים לגמר. אני יכול להגיד הפעם רק דבר אחד. אני מאמין באמונה שלמה שניתן להגיע להסכמה ולהסכם שגם שלטונות המס יוכלו לחיות איתם וגם יהיה מקובל על כל הסקטורים בענף שלנו, ואני כולל בזה את הקבלנים, את היצואנים, את היבואנים, את הלוטשים, בעלי מפעלים קטנים וגדולים, את המתווכים, את כל העוסקים בענף. שבלי שנגמור לגבי כל העוסקים בענף, אין הסכם. ההסכם תמיד צריך לכלול את כולם בלי יוצא מן הכלל. אני הפעם יכול להגיד שאני בטוח שתוך תקופה פחות מחצי שנה, אני מעריך חודשיים, 3 חודשים, אני מביא לכם הסכם לענף היהלומים. תודה רבה לך מר יובל, בהצלחה, מאחלת לך בריאות וכל טוב.